פונקציות מחזוריות נפוצות מאוד בטבע, החל מתנועת כדור הארץ מסביב לשמש ועד למערכת הלב והנשימה. בכולם מבוצעת תנועה מחזורית בזמן, בו המערכת מבצעת תנודות של הלוך ושוב בפרקי זמן קבועים. במכניקה נפגוש שוב ושוב פונקציות מחזוריות. הפונקציות המחזוריות הנפוצות ביותר הן פונקציית הסינוס והקוסינוס. נסתכל על פונקציית הסינוס כפונקציה של הזמן ופונקציית הקוסינוס כפונקציה של הזמן, כאשר הפונקציות האלו מבוטאות באמצעות רדיאנים. פונקציה של סינוס מתחילה מהערך 0, כלומר עבור t שווה ל-0 הערך של הפונקציה היא 0, היא עולה עד לערך 1, היא יורדת אחר כך לערך מינוס 1 ולאחר שתי פאי שניות הפונקציה חוזרת שוב על עצמה. תוכל לומר שזמן המחזור של הפונקציה, כלומר כמה זמן נדרשת הפונקציה לחזור על עצמה, הוא שתי פאי שניות. הפונקציה כמובן מבצעת תנודה הלאה והלאה שלא ציירתי כאן. פונקציית הקוסינוס מתחילה לעומת זאת מהערך 1, יורדת לערך מינוס 1, ושוב חוזרת על עצמה כעבור שתי פאי שניות. כלומר אחרי שתי פאי שניות אנחנו רואים בדיוק את אותה תנועה של הימצאות באחד וירידה כלפי מטה. נוכל לומר שלשתי הפונקציות, גם סינוס וגם קוסינוס, אותה תנועה בין הערכים פלוס 1 למינוס 1. כאשר פונקציה מחזורית נעה בין פלוס 1 למינוס 1, אנחנו נאמר שהאמפליטודה, או בעברית המשרת, היא שווה ל-1. משרת מסמנים באות a, והמשרת של פונקציית הסינוס או הקוסינוס היא בעצם אחת. הזמן שהפונקציה חוזרת על עצמה, נקרא זמן מחזור. זהו הזמן שנדרש למערכת שלנו לחזור שוב למצב המקורי שלה. זמן מחזור מסומן באמצעות t גדולה, ובמקרה של פונקציה סינוס וקוסינוס פשוטים, זמן המחזור הוא שתי פאי שניות. גודל נוסף חשוב מאוד הוא תדירות. כלומר, מה מהם מספר המחזורים בשנייה אחת? תדירות מסומנת באות f, והיא שווה בעצם לאחת חלקי זמן המחזור. במקרה שלנו זה 1 חלקי 2 Pi. היחידות של תדירות יכולות להיות 1 חלקי שנייה, רק שלתדירות קבעו גם יחידות משל עצמה, והיחידות המיוחדות לתדירות הן ארץ. נסכם, פונקציית סינוס וקוסינוס בסיסיות נעות בין הערכים פלוס 1 למינוס 1 חוזרות על עצמן כל 2 Pi שניות, וסינוס עבור t שווה ל-0 שווה ל-0 קוסינוס עבור T שווה ל-0 שווה ל-1.